מרביתנו, כמי שעוברים מערכות חינוך ישראליות, אנחנו גדלים באופן שמבנה את האמונה שמדינת לאום יהודית הומוגנית היא בעצם צורך קיומי הכרחי. התחלתי להטיל פיקפוק בדבר הזה, מתוך ההנחה שהשיבה היא דבר נוכח, והיא דבר שיהיה. הצורך לדמיין ולחשוב על מה יהיה המקום של קיום יהודי במרחב הזה לאחר השיבה, כי השיבה תקרה, הוא קריטי. איך אתה כל כך בטוח שהשיבה תקרה? אני חושב שההבנה שבשיח הישראלי שנע סביב נקודת הזמן של 67, היא שוכחת את המקום שתופסת בתודעה הפלסטינית 48 בתור נקודת זמן, אולי מרכזית הרבה יותר. כן? הרגע הזה שבו ילידי הארץ הזאת גורשו ממנה, לא הורשו לחזור אליה. בעצם יחזרו כמה מיליונים של פליטים פלסטינים, והמאזן הדמוגרפי ישתנה, אבל זאת אומרת לא תהיה מדינה יהודית. נכון, לצורך העניין אנחנו צריכים להתחיל לחשוב על, על מסגרות שהן לא סביב המושג של רוב. כן? מראה הנחה היא שאנחנו לא נהיה רוב, כן? שיהודים לא, לא יעבו רוב במרחב. שזו הנחה סבירה, והנחה שמתרחשת כרגע. כלומר, הרוב הזה נשמר אך ורק על ידי קיום לא דמוקרטי במרחב, על ידי זה שאין שוויון במרחב. עכשיו צריך לחשוב, וזה נראה לי האתגר הגדול, למה, איך אפשר לחשוב קיום שהוא לא רוב כקיום שיש לו זכות. ואיזה נגיד עוד אתגרים קיימים שקשורים לשיבה הפלסטינית? אוקיי, כלומר, הגירה בדרך כלל עשויה להוביל למצב שבו הגירה מוטלת על אזורים מסוימים, בדרך כלל אזורים מוחלשים מבחינה כלכלית, קבוצות אתניות שהן מוחלשות מבחינה כלכלית וחברתית, ובדרך כלל המעמסה נופלת עליהם, ולכן התכנון של השיבה צריך לקחת בחשבון גם את הדברים האלה. מה היית אומר לישראלים שמתנגדים לשיבה? הדבר הראשון שצריך לחשוב זה לנסות להעתיק את השיבה ממקור של פחד. כן, אנחנו, כשאומרים לישראלים היום שיבה, זה מפחיד בגלל שנתפס כסוף הקיום היהודי. ואפשר לחשוב את זה בדיוק הפוך, אפשר לחשוב את השיבה כהזדמנות. לחשוב את זה בתור אופציה לייצר מצב שבו אין פריבילגיות לקבוצה אחת, שזה צריך להגיד קבוצה יהודית אשכנזית, תוך המסגרת הזאת. איך השיבה מאפשרת לפרק את מבנה השליטה שקיים כיום במדינת ישראל. וזה אינטרס שהוא גם יהודי. אני חושב שזה אינטרס של יהודי, בוודאי של קבוצות מוחלשות בתוך אוכלוסייה היהודית.